תודה רבה. ועל השולחן מונחים עכשיו שתילים בהרכבה מיוחדת, אלה זנים מיוחדים שהגיעו אלינו לכבוד ט"ו בשבט. הנה מנהל מחלקת פיתוח, מחקר ופיתוח בתאגיד חישתיל. אהלן אהלן, אתה אייל, שלום, נכון? רגע, כן, אייל וכן. לא כתבו את השם שלך בכלל בפרומטר, אז אני אגלה לך אותו. דוקטור אייל קליין, מנהל בתאגיד חישתיל. ודוקטור קרן חגי, עורכת הפטנטים, שרשמה את כל הדברים האלה. מה אתם עושים בעצם? משנים סדרי בראשית. אנחנו נעזרים בסדרי בראשית על מנת להביא מוצרים חדשים, מעניינים, לקהל הלקוחות שלנו. ביום יום אנחנו בדרך כלל מייצרים שתילים מורכבים, כ-100 מיליון שתילים מורכבים בשנה, לחקלאים ברחבי העולם שמייצרים מהם את הפירות והירקות שאנחנו אוכלים. אוקיי. מחלקת המו"פ, כחלק מהתפיסה של להביא את המוצרים ואת החדשנות לצרכן הביתי, מותחת את אותם יישומים חקלאים מקצועיים גם לשווקי ההובי. תאגיד חישתיל מחזיק באוסף ענק של צמחי תבלין, ובמוצרים האלה אנחנו מרכיבים, משתמשים בטכניקת ההרכבה שהיא עתיקת יומין בת 3,000 שנה, ומרכיבים את אותם תבלינים. בוא נראה, לפני שנגמר לנו הזמן, בוא נראה את הדברים האלה שכל אחד רוצה שיהיה לו בבית. אז זה אמרנו כבר בזיליקום שהולך להיות עץ, בונזאי, קטן, שהוא חי שנים ואפשר לקטוף ממנו כל הזמן, נכון? נכון. מה יהיה היפהפיים האלה שם ברקע? ברקע יש לנו את עצי הפלפל. עצי פלפל? כן. כל המוצרים האלה, אגב, מוגנים בפטנט שאותו רשמו עבורנו משרד עורכי הפטנטים, okay. דוקטור אייל ברסלר. עצי הפלפל, והאחרון מאחוריך, עץ הקליברחואה. זה? כן. שזה הבדות של? הקליברחואה היא בת הדודה של הפטוניה. זאת אומרת, אנחנו מכירים את זה כשיח נמוך. כולם ממשפחת הסולנים, גם העגבניה הקרובת משפחה של החברים האלה. אוקיי. אוקיי. ואתם עושים מהם עצים. ואנחנו מייצרים מהם עצים שאחרי שנה, שנתיים, מאבים גזע, ובעצם מעבירים את ט"ו בשבט לציץ הביתי, בגינה הביתית, במרפסת, וככה כולנו יכולים ליהנות. ולגדל שנים רבות, עצי בזיל, עצי פלפל ותבלינים נוספים. ואת בעצם אחראית על הרכיבים, על הפטנטים, נכון? כן, כל הפיתוחים האלה הושקעו בהם המון מאמצים, ואנחנו בעצם משרד עורכי פטנטים של דוקטור אייל ברסלר ומחלקת מדעי החיים בראשותי. אנחנו מביאים את הרעיון הזה בעצם לכדי, מגדירים אותו בתור מוצר סופי. עוד בשלב הרעיון אנחנו חוזים מה המוצרים שאפשר יהיה אחר כך למסחר אותם בשלבים הסופיים. עכשיו, זה שזה רשום על זה פטנט אומר שאני לא יכול לגדל אחד כזה? כן, אני, בהחלט. הפטנט מטרתו, אני לא יכול להוציא מזה זרע ולגדל את זה? ממש לא. ממש מטרתו, לא. מטרתו לתת בלעדיות לחברה שהשקיעה כל כך הרבה מאמצים ברעיון פורץ דרך שכזה, ולמנוע מאחרים להשתמש בטכנולוגיה ובעצם לאפשר תגמולים על כל המאמצים הרבים שהם השקיעו. אוקיי. אנחנו מייצגים לקוחות רבים בתחום החקלאות המתקדמת בארץ ובעולם. דברי שנייה על הדברה ביולוגית, זה גם אתם עושים, נכון? נכון, אנחנו חברה כמו ביובי, שחברה שמשווקת את החרקים המועילים שלה לכל העולם. רושמת אצלנו פטנטים, אנחנו מגנים על הרעיונות שלה. אני משחקת בסרט הודי עם עצמי. חרקים ש... חסר לי המוזיקה, אבל... חרקים שהורגים מזיקים של צמחים ובעצם מאפשרים למנוע שימוש בחומרים כימיים, ולטובת האדם, לטובת הסביבה. ובאמת דברים מדהימים, אנחנו מייצגים אותם ורושמים פטנטים בכל, בארץ ובכל העולם כמובן. אייל קליין, דוקטור קרן חגי, מה? אנחנו נעזרים באותם מוצרים על מנת לייצר אורגני, בריא ולהפחית את השימוש בתכשירי הדברה. כן, זה היה... נהדר, תודה רבה, תודה רבה, שמח שלכם, תודה רבה רבה. שמח, הייתי שמח רק להעניק לכם. להעניק, זו מילה שאנחנו תמיד אוהבים. תבלינים. שנקרא טריו, תבלינים. וואי. את מה? לא, לא. מה, זה מושלם? מה זאת אומרת? תודה רבה. זה מדהים, למטבח, שמים את זה במטבח וזה... יאה!